לפי דעתי לא לכעוס. הרבה פעמים זה מאוד ספונטני. אי אפשר לנבא את זה, ואי אפשר מראש לעצור את זה. הם לא מפותחים ורבלית, אז אמצעי ביטוי שלהם זה נשיכות. הם מעבירים הרבה מהרגשות שלהם באופן הזה. אם זה שמחה, אם זה כעס. אנחנו יושבים ומדברים בגובה העיניים של הילד. המון הסברים, המון שיחות שאסור לנשוך, ושזה לא מקובל, ושזה כואב. תיאטרלית להסביר לה באמצעות חיות או כל דבר אחר, למה אסור לנשוך. אני נותנת להורים לקרוא ספרות בנושא, מאמרים בנושא של נשיכות. אני מסבירה להם את הבעייתיות בנושא, וזה נושא שחוזר על עצמו, אנחנו צולחים אותו כל שנה. יש ספר שאני מאוד ממליצה עליו, דני עושה שטויות, והיום הרע של טובה. רואים את האירועים, ותוך כדי מבינים מה מותר לעשות ומה אסור לעשות, והם מאוד מזדהים עם זה.